פייסבוק והומואים הרסו לי את החיים. באמת, הם פשוט הרסו לי את החיים, כי שניהם לא מבינים מה זו מידתיות. מי זאת המשגעת הזאת? מהממת! וואלה? למה? אתה צריך לחזור איתי הביתה בסוף הערב? למה תיקח אותי להורים עם כל המייזינג הזה שלך? אפס מידתיות, וזה תופס גם להומואים וגם לפייסבוק. עכשיו, הבעיה שלי היא שאני מאוד מאוד חשוב לי מה חושבים עליי אנשים, בעיקר גברים וזרים. עדיף גברים זרים, ובעיה נוספת, ליקקתי את המיקרופון, כמעט התחשמלתי. בעיה נוספת היא שאני מאוד מאוד מאמינה למי. באמת, זה נראה לי כאילו אנשים חשבו והשקיעו לפני שהם אמרו לי משהו. כל מילה היא חוזה בינינו, ואתם זורקים סתם. מהממת, משגעת, דוגמניתוש. תפסיקו עם זה, זה מחלחל וזה משפיע. אחר כך אני יוצאת לרחוב, מצוינת בכל המידע השגוי הזה, נתקלת במין גילי מוסינזון. היי חתיך. מה? אתה ואני. אנחנו אותה ליגה, אתה יודע. לא נראה לי שהבנת. מהמם? מהממת? מה זה? מה זאת אומרת? טוב, זה מביך. אולי יש לך אח מכוער ממך או משהו? תבינו, אתם לא עושים פה טובה לאף אחת. פעם באמת היית צריך להיות במערכת יחסים עם אנשים בשביל להגיד להם דברים, ממש לעמוד מאחורי המילים שלך, אז כל המחמאות היו מאוד מאוד מדויקות. קמצניות, אבל מדויקות. מכנסיים מאוד יפים, ממש לא עושה לך תחת מחמאה מידתית. הסתרקת מאוד יפה, כמעט לקולטים שהתדלדל לך. מחמאה מידתית והגיונית. ואתם, מהממת, משגעת, תפסיקו עם זה סמק.